חלק מלחם וערב שבת שלום, חטא, עוון ופשע. בווידאו הקודם אנחנו דיברנו בהחלט על מחילה, סליחה וכפרה, אבל זה בא כתוצאה מחטא, עוון ופשע. מה פירוש השלושת מילים האלה בשפת הקודש? אומר הגאון מווילנה, חטא מלשון להחטיא את המטרה, ובהחלט חטא הוא דבר קל, כאשר עשינו משהו בשוגג, לא התכוונו לעשותו, אבל נעשה הדבר בכל אופן על ידינו, ויש חשש גדול שמכוח החטא אנחנו נמשיך בכוח האינרציה, ונמשוך אחריו מעשים דומים, ונפתח את הדרך לעשיית חטאים נוספים. הדבר הבא זה, סלח לנו, זה חטא, עוון. עוון זה על דבר שהוא יותר בזדון. יש כאן מחשבת זדון, כמו שהקורבן עולה, הוא גם אותיות עוולה. נעשתה כאן עוולה, או נחשב כאן מחשבת עוולה, שיש לתקנה ודבר יותר חמור, גם אם לא עלה בידי, אבל כבר שניתי ושילשתי בחטא, הדבר מתחיל להשתרש בתוכנו, גם אם זה במחשבה בלבד, ולכן צריך לשרש אותו, ולהוציא אותו ולעקור אותו מן השורש, וזאת בעצם מחילה. כפרה, סליחה, מחילה וכפרה, חטא עוון בפשע. פשע הכוונה כאשר אנחנו עברנו כל גבול, ועשינו מעשה זדון. מה זה מעשה זדון? אנחנו בדעתנו חושבים שזדון זה אם רצחנו ואם גנבנו ופשענו. נכון, זה כתוב בעשרת הדיברות, אבל גם לידו כתוב על כיבוד אב ואם, לידו כתוב גם על חילול שבת, לידו כתוב גם על לא תנאף, לידו כתוב גם כן על לא לשקר, לא תענה ברכה את שקר, לא לחמוד, לא לעבוד אלילים, ואלילים זה את היצרים של עצמנו, את כל תרבות הכעסים שלנו, באנגלית כעס זה קרוס, כוונה כמו צלב, שאנחנו סוגדים לזה, וכל הרשתות החברתיות למיניהן, בהחלט זה התמכרות שצריך, עכשיו צריכים לחתוך אותה לגמרי מעצמנו, לאפשר לעצמנו רק להשפיע, להיות מושפעים עד מקום שזה משאבד אותנו יום ולילה, ואיננו יוצרים יותר קשרי אנוש, נמשכים אחר ההבל ומתהבלים עם זה. ערב שבת שלום, כיפור מועיל ושמח.